השם יתברך, נדבר קצת מעניין מחצית השקל. זכר למחצית השקל, היום לא נותנים מחצית השקל אלא זכר. מה זה בכלל העניין של מחצית השקל שהיה ניתן בזמן הבית? העניין הוא כזה, באחד באדר משמיעין על השקלים, שזה אומר שבאחד באדר כשהיה בית מקדש קיים המשמיעים על השקלים, שכל אחד יבוא וישקול את שקלו, דיינו כל אחד אביא מחצית השקל, כדי להקריב קורבנות ציבור. הרי כל הקורבנות של הציבור היו קרבים משל כספם של ציבור. איך יש כסף מהציבור? על ידי זכר, על ידי מחצית השקל שהם מביאים. אבל יש בעיה. מה הבעיה? הבעיה היא שאי אפשר להקריב קורבנות מתרומה של שנה שעברה. דיינו, בשנה שעברה התחילו להקריב קורבנות בראש חודש ניסן, אז עד ניסן הבא אפשר להקריב מהכסף של שנה שעברה. שנה הבאה בחודש ניסן, זאת אומרת חודש ניסן הקרוב, צריך להקביר קריב כבר את הקורבנות מהכסף של התרומה החדשה, שנאמר, זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה. שואלת הגמרא, מה זה חודש, חודשו, חודשי? חדש והווה קורבן מתרומה חדשה. כל הכסף שנשאר משנה שעברה, שהוא נשאר 2 מיליון שקל, משנה שעברה, מהמחצית השקל, אי אפשר להשתמש בזה לקורבנות של מחודש ניסן והלאה. זה תשים אותו בצד, שתמרת אותו לקיץ המזבח. מה זה קיץ המזבח? אין לי זמן עכשיו להתעסק עם זה. לכן, באחד באדר משמיעים על השקלים כדי שבזמן הזה נאסוף כסף ונוכל להשתמש בזה קורבנות. היום בצערנו הרב ובאמנות הרבים אין לנו בית מקדש ואין לנו קורבנות, ולכן היום הכסף צריך להינתן לישיבות, למוסדות של תורה, כן? שם צריך לתת את הכסף שכתוב שהם כנגד בתי כנסיות ובתי מדרשות, אבל הם כנגד בית המקדש. יפה. זכר למחצית השקל ולא מחצית השקל. מי שאומר מחצית השקל נכנס לבעיה שהכסף הזה אולי נהיה ממש הקדש גמור. לכן לומר זכר למחצית השקל, בדיוק כמו שיהיה לנו דין עוד מעט גם בפסח, מתקרב חג הפסח, יש אנשים אומרים, אני קונה את הבשר הזה לפסח, אוי ואבוי לך. בשר זה לפסח, זה קורבן. זה אולי יש לך בעיה, יש הרבה פוסקים שעשו להשתמש בבשר הזה בכלל. צריך להזיב, נגיד, בשר לחג, או בשר לפסח. בשר לחג הפסח, או בשר לפסח. זה ודאי לא טוב. כמה כסף נותנים זכר למחצית השקל? תלוי אשכנזים וספרדים. דעת הרמה, רבי משה איסר לזכותו יגן עלינו, שהאשכנזים יוצאים בהוראותיו. שם אומר הרמה, יתנו חצי מטבע של אותו תקופה, 3 חצאים כנגד 3 פעמים שנאמר, לכפר על נפשותיכם. 3 חצאים, זאת אומרת, האשכנזים היום נותנים 3 מטבע חצי שיש לנו שלהם. איזה מטבע יש לנו היום? חצי? חצי שקל. האשכנזים נותנים 1.5 שקל. שנים הם נותנים 1.5 שקל, 1.5 שקל על כל בן אדם. אצלנו הספרדים לא נותנים 1.5 שקל ולא 2 שקלים, אלא כפי השיעור הראוי לבאמת לכמה זה מחצית השקל בשער המטבע היוצא של כסף טהור. אז בדרך כלל מבררים הרבנים את השער ומפרסמים אותו. אז לפי זה צריך לתת. מי צריך לתת זכר למחצית השקל? גם אנשים וגם נשים. והמנהג הוא לתת אפילו על ילדים קטנים ואפילו על תינוקות ועוברים במעיים של אמא. אבל צריך לדעת ש... כן, ודאי יש אנשים שאולי יש להם קושי. דבר באמת קשה להם, לא קשה להם כי הם קמצנים. יש אנשים שקשה להם, יש להם 1,000,000 שקל וקשה לו להוציא 100 שקל. זה בעיה, צריך לעשות לו ניתוח. אבל אנחנו מדברים על אנשים שבאמת קשה להם, אין לו איך לגמור את החודש, הוא לא יודע איך לחיות. אחד כזה, די לו שייתן כמו האשכנזים. זה אחד שממש קשה לו. אחד שבאמת זה יכול להסתדר, אז ייתן לפחות עליו ועל אשתו, עליו ועל אשתו, ייתן כשיעור הראוי כמו הספרדים, והשאר על כל ילד ייתן 1.5 שקל כמו האשכנזים. כן, זה מה שצריך לעשות. יפה. בעזרת השם יתברך, אני באמת מצפה שכל אחד מהצדיקים היושבים פה, אנחנו נדבר על זה שיעזור לישיבה שלנו במועד זכר למחצית השקל, זה יש לכם הזדמנות לעזור ולהוקיר טובה למי שמנסה לעשות במקום הזה טובה כבר הרבה הרבה שנים. ברוך השם אני פה כבר 25 שנה ואני חושב שקצת הכרת הטוב מגיע לעזור לישיבה שלנו, ולא רק לישיבה שלנו, גם לפה. ברוך השם שבוע שעבר הייתי פה ופתחנו מדרשה לנשים פה בעזרת נשים ביום רביעי שעבר. בן פורת יוסף היו פה למעלה מ-20 נשים, מדהים. נכון, עדיף. אז למה הם לא עשו את זה פה? אני לא יודע. אני הייתי, אם באתי, הם היו בפנים, אני אגיד להם, בואו איתי. אני נשוי כבר. מה זאת שאני אעשה? אני באתי, דיברתי, הלכתי.
אני אגיד להם שיעשו פה. מה? מותר? למה שיעשו? לומדים תורה, מה זה, מה יש בזה? זה עזרת נשים, כדי שלא יתערבבו עם גברים, אבל מה העניין, מה ההבדל? גיוס, כן? ברוך הבא, הרב אלגזי שליטה, שם ישמריך ויחייך, בא להיפקד מושביך, תאריך ימים ושנים, בריאות ונחת. לכן, כמו שאמרנו, כך צריך לעשות. כל אחד יראה באמת לעשות את העניין הזה שזכר מחצית השקל, ויש בזה פדיון גדול לנפש, לכפר על נפשותיכם. אז לא לזלזל בזה. אפילו תינוק שנמצא בבטן, שני משלוש בזה עניין, לכפר על נפשותיכם. אתה תדע מה אתה יכול לגאול אותו באיזה, בכסף קטן. אז מה? זה דבר גדול. תענית אסתר. תענית אסתר, אנחנו למעשה צריכים לדעת שתענית אסתר זה לא כמו שהרבה מבולבלים חושבים שתענית אסתר זה זכר לתענית שעשתה אסתר, צומו עליי שלושת ימים וגם אני ונערותיי עצום כן. לא, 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 מה פתאום. תענית אסתר זה תענית שנקבעה זכר לתענית שכשעם ישראל קיבלו רשות מהמלך להיקהל ולעמוד על נפשם, כן, קיבלו תתר להיקהל ולעמוד על נפשם, אז הם צמו. צמו כדי שיצליחו במלחמה. זה תענית אסתר. זכר לתענית הזאת שהייתה ובאמת היה ישועה גדולה ולא נפקד ממנו איש, כולם יצאו וחזרו במלחמה, הרגו 70,000 גויים המלאקים, ואפילו יהודי אחד לא נהרג. איפה יש דברים כאלה? פילי פלאות. אז אנחנו עושים צום, זכר לאותו צום. זה התענית אסתר. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שתענית אסתר צריך להתענות. צריך להתענות. השנה תענית אסתר היא דחויה. לא דחויה אלא מוקדמת. זו התענית היחידה בעולם שאפשר להקדים אותה. בדרך כלל תענית אנחנו מאחרים. למה? כי הקדום מפורענות למקדמינן. מה זה אומר? להקדים פורענות לא מקדימים. למשל, אם חס ושלום בר מינן, בואו נדבר על תענית, נגיד, טוב, זה לא יכול לחול בשבת. בואו נאמר שאם תענית תשעה באב יחול בשבת, אז לא מקדימים אותו ליום שישי, אלא דוחים אותו ליום ראשון. למה? כי הקדום מפורענות אלא מקדימינה. למה? מה אתה מקדים לפורענות? יכול להיות שעד יום ראשון יבוא המשיח, לא צריך לצום בכלל. אז מה אתה צם? אבל תענית אסתר זה לא תענית של פורענות בכלל, זה תענית של נס. לכן את זה תענית יחידית שהיא לא כנגד פורענות, אותה כן מקדימים. לכן השנה תענית אסתר תחול ביום חמישי, ופורים יהיה במוצאי שבת ערב פורים, יום ראשון פורים. מוצאי שבת קוראים מגילה ויום ראשון בבוקר. כך יהיה השנה. ולכן כל אחד צריך לדעת שצריך להתענות ביום חמישי, אף על פי שזה תענית מוקדמת להגיד, מה זה לא בזמן, בין ככה זה ככה זה תענית, לא, סיפורים. הלו, בן אדם צריך להתענות ולא לבלבל את המוח. מלבד, אלה שחולים ופטורים מן התענית, ודאי שלא יתענו. אבל מי שראוי וברוך השם בריא והכל בסדר, צריך וחייב להתענות כמו כל הציבור, ואל לפרוש מן הציבור, כי כבר אמרו חז"ל. כל אדם שפורש מן הציבור ולא מתענה עם הציבור, באים שני מלאכי השרת ומקללים אותו. שמים ידיהם על הראשו ואומרים, פלוני זה, שלא ישתתף בצער הציבור, יהי רצון שלא יזכה לראות בנחמתם. תראו לכם מלאכי השרת ונכין ידיים על הראש. לכן זה נורא והיום. לכן אדם לא יחפש כל מיני תירוצים, זה תענית שהוא חל בחורף, הוא לא קשה, והוא קצר, הוא נגמר מוקדם. לכן להתעצל, לעשות צום, כמה עוונות יש לבן אדם בחיים שלו. ככה לפחות יזכה לחפר גם על העוונות שלו. אתה לא מתענה, אתה לא איזה רבנו הארי שעושה תעניות שני וחמישי, נכון? צריך שתענית ציבור, תנצל אותה לכפרת העוונות שלך. על הדרך, תתפלל השם שימחל על העוונות שלך, על זה תכוון את זה לכפרת העוונות. ודאי זה דבר גדול ועצום. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו. ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט carvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך?
בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.